אמרו לי, עד גיל שנתיים, אנחנו לא אומרים לך אם תהיה 100% בסדר, אם היא לא נפגעה במוחה, ואם היא לזה, ואם לא זה. כל מיני הרסים הם זרקו לי. יהודית יקרה, ברוך השם הגעתם לארץ מברזיל. כן. בשביל מאורע מאוד מאוד משמח, חיתנת את הבת הרביעית שלך, את חיה. נכון. ברוך השם, מתוך 10 ילדים, נכון. ברוך השם. והסיפור שלה הוא מאוד מעניין, כי בעצם היא לא הייתה אמורה להיות פה, בינינו, בין החיים. נכון. אז בואי תספרי לנו מה הנס, נכון. שהתרחש עם חיה יקרה. נכון. כשאני הייתי בהיריון של חיה, התחיל לי דימומים. לקח אותי בעלי לבית חולים, בדיוק היה מסגב לדח, רחוק. הגעתי לבית חולים, ירדתי מהרכב. ממש כל דם, דם. הייתי עם הגפיים, הכל התמלא דם, דם. זה היה ממש הפחיד אותי. אז הרופאים כולם דאגו, באו מלא רופאים, עשו לי אולטרסאונד. והם אמרו, הוא חי, הוא חי. הם ממש התרגשו איתי שלא קרה כלום, ברוך השם. ברוך השם. אז אחרי זה הייתי שבוע שם, מושפזת. ושלחו אותי הביתה. הגיע חג הפסח, בעלי לא רצה שאני אתרח, אז לקח אותי למכללת ירושלים, עשינו פסח שבה, וממש בליל הסדר התחילו כאבים, כאבים. הייתי צריכה לרוץ לבית חולים, ומאז הייתי מושפזת חודש בבית חולים שערי צדק. ושם כל יום היה סיפור אחר, הרופאים לא היו בטוחים בעצמם מה שהם חשבו. היה ירידת מים, בהתחלה הם גילו שזה התפרדות שליה, אחר כך הם חשבו... איזה חודש היית? שלא היה מספיק, רביעי עכשיו. ואחר כך חשבו שהתינוק לא עושה את המים, ולא היה לי מספיק מי שפיר. אז... כל פעם הם מצאו עוד משהו ועוד... עוד משהו ועוד משהו, ככה. ואני הייתי משתגעת, רציתי לבוא הביתה ו... אז אמרתי בעלי, זהו, אנחנו נשאל גדול. יש לנו את הגדולים, ברוך השם, יש להם סייעתא דשמיא, מה שהשם שם להם בפה, זה הדבר הנכון שאנחנו צריכים לעשות, וזה רצונו יתברך. למה לא לשאול אותם? למה לא לנצל אותם? אז ככה בעלי הלך לשאול את הרב, וברוך השם, הוא אמר להמתין, שהכל יהיה בסדר. חזר בעלי לבית חולים, אמרנו את זה לרופאים, צחקו עליי, אמרו, מה את משוגעת, את יכולה לקבל זיהום גברת. אני לא הייתי מעז לעשות את כזה דבר. אז בסדר, אז אנחנו שומעים את הרב, סליחה, אני מוכנה לקום ולחתום, וגם שאלתי את הרב אם אני יכולה כבר לחכות בבית, כי הייתי משתגעת, שם היה ממש חדר מלא בני דודים שלנו, ו... היה שמח, לא היה מקום לשים אותי בחדר אחר. את השקט שלך, את הפינה שלך, את המקום שלך. הייתי מאוד לא טוב שם, כי הרופאים גם לא עזרו לי. הם אמרו, את משוגעת, את לא, את יכולה כל רגע לקבל זיהום. את יודעת מה? הם מדדו לי חום בבוקר, אחרי צהריים, 4 פעמים ביום חום, ו3 פעמים דקרו אותי לעשות בדיקות דם. זה לא היה, באמת זה לא היה משחק ילדים כזה, זה היה באמת... ואחר כך אני שמעתי לפעמים סיפורים של החברות שקיבלו זיהום, וזה היה באמת מסוכן כזה דבר. יש חור בשקית של התינוק, אז המי שפיר בורח. וככה, כמו שהמי שפיר יוצא, גם יכול להיכנס חיידקים ולהיכנס דברים. השם יתברך עשה את השקית שלו ככה, קלוס, קלוס, קלוס. אם יש איזה פתח קטן, אז זה באמת מסוכן. וואו, אז כל הרופאים פה אחד החליטו שאת חייבת לעבור הפלה. הפלה. זה מה שהם רצו. ואתם אמרו פה אחד שאין סיכוי שתמשיך בצורה כזאת. כי מה? כי אמרו שיש סכנה גם בשבילך, או שהעובר צריך להפיל? בשבילי. הם דאגו בשבילי, העובר בשבילהם כבר היה, זהו. אין לי מי לדבר, למרות שהוא כן היה דופק, הכל היה בסדר איתו. הכל בסדר, ואימא שלי, עליה שלום, היא באה לשמור אותי, נשארה 3 חודשים בארץ, היא באה מארגנטינה. והיא לא הבינה, אבל היא זזה, היא חיה, למה הם רוצים להרוג אותה? היא אמרה לי, מתוקה. ורק היא נתנה לי כוחות, רק היא נתנה לי כוחות, ההורים שלי. כי אם אני הייתי מחכה מהבית חולים, אף אחד, כולם היו נגדי. וצבח שמעון, השם נתן לי כוחות, כי בשביל לעבור את זה מה שאני עברתי שם, כולם נגדי, ולהילחם איתם, ולהסביר להם שיש לנו גדולים, ושהכול יהיה בסדר. אני הייתי צריכה לשכנע אותם. כאילו יום אחד עבר בבית חולים,
שכבר הם היו מדברים על הפלה, אז כבר קבעו לי הפלה. אז אני ראיתי סייעתא דשמיא שם, כי אמרתי פתאום אף אחד לא בא. אפילו אמא נשארה לישון לידי, אמרו לי בחמש בבוקר יבואו לקחת אותך להפיל אותך, אז תהיי מוכנה. ופתאום אף אחד לא בא. פתאום בא צוות של רופאים ב-10 בבוקר, מבקרים אותי, אמרתי מה, התחרטתם, מה קרה? ואיזה הם אמרו, הם אמרו לא, לא היה, היה חדר לידה מפוצץ, לא היה לה מקום בשבילך. ראיתי יום עבר ככה מן השמיים, זה כבר היה צריך להיגמר הסיפור הזה. אז ככה עבר, אז הם אמרו לי בערב אתה בואי עוד פעם ותתפסי לך מקום ב-8. אז באותו ערב אני התפללתי ערבית ומשהו נכנס לי בראש אחרי התפילה הזאת, לכי תשאלי לרב בן ציון, לכי תשאלי לרב בן ציון, אז שלחתי את בעלי. בעצם בחודש הרביעי, שכל הרופאים החליטו שאת צריכה להפיל, בעלך הלך בעצם לרב בן ציון, ומה הוא אמר לו? אז הוא ישב על עצמו, הוא קיבל על עצמו איסורים של הדור, ישב על כיסא גלגלים, היה קצת משותק, אבל הנכדים עזרו לו, סבא, להמתין, להפיל, הוא אמר להמתין. ובעלי חוזר אלייך, ומה הוא אומר לך? הוא אומר, הרב בן ציון אמר להמתין, ואני עם אמא שלי חיכינו למטה בלובי של שערי צדק, וערכנו מהרופאים למעלה שהיו באים לקחת אותי לתפוס מיטה לחדר לידה. אז אני נעלמתי מהחדר, בינתיים חיכיתי, וואו, אני אמרתי, וואו, בורא עולם, איזה הרגשה שבורא עולם נתן לי באותה תפילה ערבית שאני התפללתי, נתן לי איזו הרגשה של חיות, ממש חיות, לא לבוא לרופאים, ללכת לישון, להתייעץ לגדול, ולכן... ומה הרגשת? מה הרגשת שקיבלת את התשובה בעצם של הרב בן ציון, שהנה, את ממשיכה בעצם עם התינוק שלך? הרגשתי כוחות, במיוחד כוחות מן השמיים, להילחם עם כולם וזה, ולהמשיך את ההיריון הזה, היה חסר לי כמה חודשים קדימה, וכל הזמן מטפטפים לך פה זיהום, היא לא תחיה, היא לא תזיז את השרירים שלה בגלל שאין לה מים, היא הייתה חיה בלי מים, ממש בלי מים. היה לי חור בשקית, בכל המש אפילו היה יוצא החוצה. מה זה, ממש סכנת חיים. הכניסו לי מים כדי לנסות מה הולך שם, הכניסו לי את המים, ופתאום כל המים ירד. וזה היה גם מן השמים שהם הוסיפו, כי היה לי גוש דם שהיה מסתובב שם, שהם דאגו לזה שזה הורג את התינוק גם. אז המי שפיר באו מן השמיים לשטוף לי את הגוש הזה, שזה יצא החוצה בזכות המים שהם הכניסו לי כל כך הרבה מים. וברוך השם, עם כל המים שיצאו, השקית לא נשברה עוד קצת גם, כי אם לא, גם התינוקת היה יוצאת. זה היה ככה, כל צייאת הדשמיה... זה מה שבזכות ברכת הרב, כי באופן כללי... צייאת הדשמיה מדוקדקת, כל פרט היה מדוקדק פה. על פי טבע? זה מצב שהוא לא היה שייך. אפשר לשרוד איתו. לא היה שייך. אז רק ברכת הרב בעצם היא זו שהמשיכה את הברכות מעל הטבע בתוך הטבע. מעל הטבע. זה היה משהו, סיפור מעל הטבע ממש. אחר כך ישבתי בבית עוד חודש, והיא נולדה פגית. וכשנולדה פגית... היא נולדה בחודש חמישי. שביעי. שבוע 31, משהו כזה. וכשהלכתי ללדת, היה מעניין, כי כל הרופאים הכירו אותי, גם היו לי שתי ניתוחים קודמים, והם אמרו לי, יעשו לך ניתוח והיא לא תחיה. יעשו לך ניתוח והיא לא תחיה, סתם את מחכה. היו שתי ניתוחים קודמים, ועם כל הברכות של הרב, היא נולדה בלידה טבעית, וממש בצ'יק צ'ק, פצפונת, וכל החיים, והם נשארו עמומים. והיא מיד לפגיה, בקושי בכתה בחדר לידה, ומיד לקחו אותה לפגיה. ביום הראשון היה קצת מסוכן בשבילה, היא הייתה קצת... קצת בלי חמצן, אבל אחר כך היא השתלטה והשתלבה כמו כל פגית, ממש חודש היא הייתה בבית חולים. ומה נתן לך את הכוח בעצם לעמוד נגד הרופאים? אני היום מסתכלת עליי. לעמוד בכוח ולהגיד את הקול שלך, את הקול של התורה. היום שאני מסתכלת עליי, שאני כל כך רחוק מהארץ, מהקדושה, מהרבנים, אני גרה בברזיל, ואני מסתכלת, אז מי אמר לי, בורא עולם, איך נתת לי כוחות כאלה קדושים, ממש כוחות קדושים, ללכת ממש אמונה חזקה עד הסוף. בלי להסתכל, לא ימינה ולא שמאלה. משהו זה היה מיוחד. זה מדהים, זה קשה, זה לא ברור מאליו. היה מאוד קשה, כי כל יום זה היה טפטוף של הרופאים. כל יום צחקו עליי, על הפנים שלי. אז מה עם הילדה? ברוך השם היא נולדה. איך היא נולדה? הכל בסדר? לא, איך בואי, ספרי לנו קצת. פגית, אבל ההתפתחות שלה זה היה מעל כל הפגים. היא הייתה ממש פגית חלקה ככה.
נתנו לה גם, אני שמרתי לה את החלב ונתנו לה חלב שלי, אחר כך החלב עשה לה קצת בעיה בבטן, אז הם הפסיקו את החלב, זה סיפור בפני עצמו, נתנו לה אוסמיק, משהו כזה, וכשלקחתי אותה לבית הם אמרו, תמשיך עם החלב הזה. וכשחזרתי הביתה, היא הייתה מקיאה ככה, חזק, חזק. אמרתי, אני שאלה רבי, אני יכולה להעניק אותה. מה זה? יש לי חלב, שמרתי לה את החלב הזה חודשיים כמעט. אז הלכתי את הרב, הוא אמר לי, כן, אני קינקתי אותה, הייתה בובה, ינקה שנה. וברוך השם, ממש אתמול התחתנה. והתחתנה אתמול, והייתה ממש בובה של ילדה, בובה. היא כולה הודעה, ממש היא כולה הודעה. היא אמרה, אמא, אני מודה לך על כל השנים, במאס שהייתי פצפונת, שגידלת אותי בכל פרט, היא ככה מכתב. ממש נחת הייתה לי מהבת הזאת, ומכולם ברוך השם, אבל היא מיוחדת, היא חיה, ממש חיה. מדהים. ויש לך מסר אחרון ככה לכל מי ששומעת איתנו עכשיו? שאולי נמצאת באותו ניסיון, אולי קצת קשה לה. כן, ממש, ממש, אני הייתי רואה לפעמים. היום הרופאים עוד יותר ככה חודרים לתוך העניינים. נכון. אנחנו צריכים גם קצת להבדיל אותנו, כן? יש לנו את אמונה חזקה, ואנחנו יודעים שהשם שומר אותנו בכל ניסיון, ואנחנו יודעים שהכל זה בהשגחה פרטית. אז אנחנו צריכים קצת את ההבדל הזה. הם יש להם ראש אחר, הם חיים את הטבע. אז מצד אחד בעצם כן להקשיב לרופאים למה שצריך, הם בסך הכל הם רוצים לעזור לנו שנהיה יותר בריאים. בטח. אבל מצד שני, ברגע שמתחילים עם הפחדות וקולות מחלישים, לשים אותם ככה בהולד, ולהקשיב באמת למקום של האמונה חזקה. אבל תמיד שיהיה לנו ברכה של רע מאחורי זה, כן? לא לקחת אחריות על עצמנו רק. בוודאי, נכון. תמיד צריך לשמוע את הרופאים. אבל אם יש לנו רב מעל זה שהוא יכול לייעץ אותנו ולתת לנו ברכה טובה שהכל יהיה בסדר, למה לא לסמוך ולנצל את זה? כן, ממש. אז את מרגישה שחיה שלך באמת הגיעה לעולם בזכות אותה. מתנה, ממש מתנה. עשינו לה מסיבת הודיה וממש, היא התפתחה מאוד יפה. וכשהשתחררה מהבית חולים, לדעת מה, תדעו מה זה רופאים גם, אמרו לי, עד גיל שנתיים אנחנו לא אומרים לך אם תהיה 100% בסדר, אם היא לא נפגעה במוחה ואם היא לזה ואם לא זה, כל מיני הרסים הם זרקו לי. ואמרתי לה, לא, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, הרב, אני ראיתי, הכל בסדר עכשיו, הרב אמר, הכל בסדר, אל תדאג, כך אמרתי לו. וגם כאן נכנסת המון המון אמונה. אי אפשר לך בלי אמונה בימינו? אי אפשר. ממש מפסידים. מי שחי בלי אמונה, אני חושבת, מפסיד משהו גדול, שהשם נתן לנו כזאת מתנה, שזה ממש צריך לנצל את זה. ברוך השם. תודה. תודה, יהודי. ושמחה, ויש לי את הסיפור הזה לפרסם אותו שנים. אתם ידברו, ממש זיכיתם אותי לפרסם את הסיפור. ובדיוק זה החודש של ההילולה של משפחת בן ציון, ואני רוצה שיהיה לעילוי נשמתם ולזכותם של המשפחה הזאת, שממש זכות הצדיקים. אין לי מה להגיד, זכות הצדיקים. וברוך השם שאתמול התחתנה, זה בכלל סגירת מעגל. תודה רבה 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 על ההידברות, ממש כל הכבוד לכם. ברוך השם, תודה, תודה לך.